אוקיי חברים, היום אני אראה לכם ריקודים שלא מתאימים לדמות הזאת בפורטנייט וגם לא לצד דמויות. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, זה הריקוד הראשון של גונזילה, הוא ממש לא מתאים לה. אוקיי, זה כאילו, לא, פשוט לא, בוא נעבור לדמות הבאה. אוקיי, הדמות הבאה חבר'ה זה הסקולטרופר. מה קורה למצלמה שלי? אוקיי, זה הדמות הבאה, סקולטרופר. אוקיי, זה. בוא נסכים שזה לא מתאים, שזה בכלל לא מתאים לשום בן בפורטנייט. אוקיי, יאללה, בוא נעבור לריקוד הבא. אוקיי, זה הריקוד הבא. לא מתאים. מה אני רואה? לא. אוקיי, הדמות הבאה זה פיטר גריפין. אוקיי, בוא נסכים שזה לא מתאים. לא, זה לא. סורי, פשוט הייתי חייב שוב פעם להכניס את הריקוד הזה. זה פשוט, כן, זה לא. כן, אוקיי, זאת הדמות הבאה. אוקיי, זה הריקוד הבא. אני חושב שזה לא, אבל מישהו יכול לתקן אותי, אם הוא רוצה. טוב, זה הריקוד הבא. מישהו גם יכול לתקן אותי ולומר שלא, אבל כאילו שזה מתאים קצת, אבל אם אין, אני לא כל כך חושב. טוב, וזה היה הכל היום חברים. אז יאללה, ביי.